צבי אומר שגשמים כאלה. שלושה ימים ניסו בני משפחתה של גברת א' בת ה-73 ללמד אותה להחליק את החץ הנע בטלפון שדרכו עונים על שיחה כדי להעביר אותה מטלפון מקשים לווירטואלי. אבל מה שנראה הכי פשוט לגידי בן ה-5 לא הצליחה אישה לבצע, כי היא אמרה שלהעביר את האצבע על המקשים זה אסוציאטיבית כמו להעביר את החיים ממנה והלאה. ואגב, אסוציאטיבית מהמותן, זה מה שעשה הבורא עולם בתהליך הבריאה, כשהעביר את האצבע מאסוציאציה לאסוציאציה, ממים לשמיים, לאדמה, עצים וחיות, עד שהגיע לבריאת אדם וחווה ועצר. שני אלה אולי לא ידעו להזיז את החוגה בטלפון, אבל הם רצו לדעת מאיפה באו ולאן הם הולכים, ומזה בנו את המהלכים האסוציאטיביים של חייהם. אנחנו חיים בעולם של תכלס, בטח בארץ הזאת שנעה מפיגוע ירי טרגי בירושלים, ועד קריאת ההשכמה השבוע של איציק סעידיאן לראות בעיניים את חבריו הלוחמים הטראומטיים. אבל התכלס הזה הוא לכאורה, כי עולם האסוציאציות מונח לפתחנו ואנחנו נעים בו כמו משוגעים. טוסט, טוסט היה מונח על המזווה. אפשר לאכול אותו? שאלתי את ביתי כשבאתי לביקור. רק שג'ימי לא יראה, אמרה, כי הוא יקנה. ג'ימי זה הכלב שלהם. אני האבא. עדיין בחור אסוציאטיבי, כותב טור אסוציאטיבי, ואסוציאטיבית רוצה להודיע לאמי שעשיתי השבוע חיסון נגד שפעת. איך היה, הייתי שאל? אז קצת לא הרגשתי טוב, אבל למחרת מלא, זה עבר. ילדים אסוציאטיביים בתיכון נקראו חולמים. אז, בימים ההם. וכשהתבקש תלמיד אחד בשיעור היסטוריה לדבר על נפוליון, וגלש אסוציאטיבית לבן גוריון או לדני דין, הרואה ואינו נראה, כינה אותו המורה תלמיד הזוי. אבל מאידך, באסוציאציות הזויות השתמשנו בכללות רוטפות בחצר בית הספר שהגיעו עד לספסלי הכנסת. ומצד שני, באופן מוזר, האסוציאציות מעוררות המחשבה דווקא שלנו, לא תמיד זכו להכרה בשיעורי ספרות והיסטוריה. הנה הטלוויזיה עובדת מולי, ואסוציאטיבית אני נגרר לפרסומת שראיתי אותה המון פעמים, ושבה אומר, נחשב מאור שוויצר, למישהו שחרר את הווסח. באלוהים אני לא מכיר אחד ששחרר את הווסח. מה זה ווסח בכלל? ורק השבוע ניסיתי לברר והבנתי שזה לכלוך. אבל סבבה, נשחרר, למה לא? גם שחררנו את ג'ימי בגינה, בגלל הטוסט. בכל מקרה, ווסח האסוציאציות בארץ גבר לאחרונה. וכשאנשים המשיכו לשחק באקדחים ולראות זה בזה במה שלא נראה, כמו אקדחים טעוני געגועים, אלא משהו שמוביל מווסח לקסח. עכשיו הנה החלק המשעמם בסטורי. ההסבר המדעי לאופן היווצרותו של קשר אסוציאטיבי טוען שמדובר בפעילות עצבית של רשתות שמתבצעת על ידי חיווט סינפטי. וואה, צילו. מה זה בכלל? החיווט הזה קושר כמו חוט בין זיכרונות שונים שנשלפים ממוח האדם, לפעמים לפי הסדר, לפעמים באקראי. פסיכולוגים מיומנים עובדים דרך אסוציאציות כדי לפרק את ההגנות שתקועות בנו מהילדות. אם הלכתם לפסיכולוג, זה מאוד נפוץ. למה? כי ילדות זה מקום שחוזר אליך אסוציאטיבית, גם אם נדמה לך שכבר פירקת את הלגו שלו. ראיתם ילדים שנתקפים לרגע ברצון להביע את עצמם מול כולם? תשמע, תשמע, תשתה, הם צועקים ברגע מחמיר לב. תשמע, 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 הם צועקים ברגע מחמיר לב. ואז, כשכבר מפנים להם מקום לדבר, יוצא להם המון, כי הרצף המחשבתי, האסוציאטיבי, עובד אצלם במהירות כזאת שהבחירה הפנימית בין איך ומה לספר, מתרחשת לנגד עינינו. אני ארוס על גידי, גם כי הוא הנכד שלי, וגם כי הוא בן 5 שאמר לי שהוא יעשה בדיקת אנטיגן, רק אם אתן לו 2 מיליון. 2 מיליון מה? שאלתי. לא חשוב מה אמר, העיקר 2 מיליון בשביל לרכוש קלפי
פוקימון, שזה הטרנד האסוציאטיבי החדש של הילדים בארץ. פעם הדבקנו אלבומים של שחקני קולנוע זוכרים וכדורגלנים, ועכשיו הילדים מדביקים אסוציאציות של גיבורי וגיבורות על ההיסטור. אין ספק שהמצאות הכי גדולות בעולם נולדו מרצף אסוציאטיבי של ממציינים גאונים. ככה גם נולדות פוליטיקה, ספרות ואפילו שירת ההייטק. אנחנו נוסעים לפריז, הודיע ביתי. ואהבתי אסוציאטיבית לסלון של מיס איב מונטן, לפטריק בואל, שחקן זמר וחבר שלי, ולמיו מיו, שחקנית צרפתייה שאני אוהב. וכששאלתי את ביתי איך פריז, היא כתבה יותר ארוך ממה שאני מצטט, אבל אלה ארבע שורות משם, היא כתבה שפריז נהדרת. אבל אני רואה מאוד את השינוי שהעולם עבר. הומלסים בכל פינה, ומול כל השפע והאושר, עוני, ומקבצי נדבות יושבים מול חנות עוגות, שכל עוגה נארזת בה כמו יעלום. אז לקחתי עוגית, לא יעלומית, מהמקררית. התיישבתי בשאריות השמש על המדרגות. רכבת פריז סן ז'רמן עם מסי כנהה קטר, חצתה את הגינה הרמת גנית, ואני בראתי לי מציאות אסוציאטיבית חדשה. כי לפעמים זה הדבר האחרון שנשאר לך בעולם הקשוח. זה לא עולה כסף. זה גם לא יתייקר כמו מחירי הדירות, ואיש לא יעצור אתכם באבון ריגול אסוציאטיבי מחשבתי. אני טיפוס ששותה קפה עד הסוף, לעומתה שהיא טיפוס של כוסות לא גמורות שהיא משאירה על השיש. אז כוס לא גמורה זורקת אותי אסוציאטיבית לחיים לא גמורים. ועל חיים לא גמורים שוחחתי בוקר קסום אחד בטלפון עם אריק איינשטיין הגדול. אז היה נדיר. קיננו אז במהירות אסוציאטיבית מבזות על שולחן חורפי ועד פרשנות לשיר של אברהם חלפי. וכשנפרדנו בטלפון חשתי שהיה לי ולו לרגע חבר מרגש בעולם האסוציאטיבי. טוב, לא שרנו בדור ההוא היפ-הופ ולא רפ, שמה שמגדיר אותם בין השאר זו תנועה מילולית ברצף אסוציאטיבי מהיר. אבל גם לא נתקלנו, למזלנו, בשיחה, וזרמנו חופשי. אריק היה מדהים במובן הזה. ועכשיו תגידו בינינו, האם לא הכי מבאס זה להתקל באנשים ללא מערכת אסוציאטיבית בכלל? הם נראים משעממים, קבועים, ונוגים, כמו עץ לימון שלא זז ברוח, או מכונת תקליטים ריקה באיזה בר נידח בארצות הברית. הרי האסוציאציות יכולות להציל אותנו ממנטרות משעממות שחוזרות על אותם חיים משעממים. אסוציאציות יכולות להעיף לנו את השכל במהירות כמו ברקים שמתנגשים זה בזה בליל גשם, כמו פנטזיה של שירים של פלוטניק, טונה וריבו, או כמו שאדל מביאה אותי אסוציאטיבית להיזכר בחברה שהייתה לי בתיכון, לא כי הן דומות, אלא דווקא כי הן שונות. במהלך הקריירה ביקשו אותי להסביר את המערכת האסוציאטיבית השירית שלי, ולא הצלחתי. ולמזלי, כשילדתי שורות אסוציאטיביות, כמו חתולים מחשבים את קיצם לאחור, או תיקח שני בגדים ודוכיפת שיצחיקו אנשים, היה זה מנחם בן, זכרונו לברכה, שהיה מבקר ספרות מבריק שיצא בזמנו להגנתן. תשע נשמות לחתול המחשב את קיצו, הסביר מנחם, והדוכיפת היא הווייז של הציפורים, ולכן תיקח אותה איתך למסע. והנה ההסבר שלי. האישה מהתחלת הטור שנשארה לבד כי לא הצליחה לתרגם אסוציאטיבית את החץ בטלפון החדש, או האינדיאני הזקן והבודד שחצה את רחוב רשי ברמת גן והיה בעצם הומלס, מי הם בעיניי? הם גם החיים עצמם, אבל גם אסוציאציות של החיים. היי, אנחנו עוברים ליוון, שמעתי מישהי אומרת, והרהרתי אם המערכת האסוציאטיבית שלה באתונה תהיה שונה מזו בארץ. ונניח שיגידו לה את המילה ראש הממשלה, האם יעוף לה בראש אסוציאטיבית דווקא השם יאניס ספרופולוס, מאמנה היווני של מכבי תל אביב בכדורסל, אני מקווה שאני אומר את זה נכון. בחוץ נהיה גשום, ומזל שמאי שם עדיין התנגן שיר של אריק איינשטיין, שזרק אותי לחיים לא גמורים. כי אריק
זיכרונו לברכה, נפטר בתאריך שבו נולדתי, שחל השבוע, 26 בנובמבר ב-2013, שזה כבר 8 שנים של געגועים לאיש ששר לנו את השורות הנפלאות העוברות אסוציאטיבית מנושא לנושא, וסע לאט. צבי אומר שגשמים כאלה מזיקים לחקלאות, ואני חושב, כמה חם בבית, שר אריק הביתי. ואילו אני נסעתי לאט, חציתי שלולית, וחשבתי שהחלק הקשה באסוציאציות זה להכיל אותן מבלי להשתגע. צבי אומר שגשמים כאלה. 3 ימים ניסו בני משפחתה של בת ה-73 ללמד אותה להחליק את החץ הנע בטלפון שדרכו עונים על שיחה, כדי להעביר אותה מטלפון מקשים לווירטואלי, אבל היא אמרה שזה אסוציאטיבית כמו להעביר את החיים ממנה והלאה. זהו, זה הטור. שתהיה לכם שבת שלום, בריאות טובה ורק טוב. שלמה ארצי. את היית כבר בת 21, בשמיים נצנץ לך כוכב, בלילות גבר הסבל שלך, בימים לבשת מסכה. אילו ידענו לחיות, בתוכי אני מודה, לא ידענו איך. אמר אבי, ראיתי בחיים את הזמן חולף. את היית כבר בת 21, נכתבו על זה הרבה קלישאות. אני רוצה לאהוב, רוצה לאהוב, שברתי עם זה את כל הקירות. התפתת בקלות למשיקות, כי בלילות הכל את ביקשת לחום. ולפעמים כשהיית בבדידות עולמית שכבת עימי. רגש בא לי רגש בערב, תהי עוד במקום קטן. זוגות עברו לי ברחוב מול העיניים, שערך היה מוזהר. אם יש עוד בעיניים דמעות, ברחתי לבתוריי כדי לשבת לבכות. נרדמתי לבוש ובשלוש בדיוק תוארתי מסיום. הזמן עובר, אבי הזקן אמר, הזמן עובר בטיסה. לו הייתי חוזר על אותם הדברים שעשיתי מתחילתם עד סופה, בא לי לקחת תרמיל ולנסוע עוד פעם אחת. הרכבת מעופפת גבוה גבוה לאן שאת נסעת כשהיית כבר בת 21. ערמות אהבה היו לא נגעת בהן, מצאת לך תרוץ. אני נזכר בשניכם בתוך הצפיפות, בחו באחי הערו. אילו ידעתי תפילות, הייתם פה וזה היה עוזר. אבל אתם נשארתם בני 21 עד היום הזה. רגש בא לי רגש בערב, להיות במקום קטן. היית תופסת אהוב ומבטרת על אהוב ישן. אילו ידעת לאהוב באמצע המים, יש פרידות פתאומית. אמר אבי החולם, אבל לא נגמרת ביום, רק הברקים נגמרים. הזמן עובר, אבי החולם אמר, הזמן עובר בטיסה. לו הייתי חוזר על אותם הדברים שעשיתי מתחילתם עד סופם, בא לי לקחת תרמיל ולנסוע עוד פעם אחת ברכבת מעופפת.
מדברת גבוה גבוה כמו שאת נסעת כשהיית כבר בא 21 21, 21 שערך היה זהב אמיתי בדיוק נגמרה מלחמה אחת ושנייה תכף תתחיל מה מאז דומה להיום אותה אופנת שערות אותה בדידות קיומית לא מתערב אמר אבי הזקן הזמן ממלך הולך רגש בא לי רגש בערב להיות במקום קטן אני נכנס אני יוצא לדרך שערך היה מוזר אילו ידעתי תפילות לפעמים מתפלל בתוכי במיטה ארבעה בני אדם יש לי בעולם שמור לי אותם והזמן עובר